קדנציה שנייה, סיעת כן ונשר, בבקשה. תודה לחברי השבט. אני דני קרן, ויהודה וציפורה זכרם לברכה, נשוי לגילה ואב לזוהר, שירלי ואור, סב לעידן, רוני, שגיא, גילי, יובל ורומי, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. אני, אתה יכול לצלם אותי בכל צד, אין בעיה. ערב טוב, כבוד ראש העיר מר רועי לוי, מלא מקום ראש העיר ישעיר גיל, גני ראש העיר, חברי המועצה הנבחרת כולם, תושבים יקרים, בחורים חברים ואהובים, משפחתי היקרה לי מאוד. מבקש פתח דבר לאחל לכולנו קדנציה עמוסה בעשייה, למען להם ותושביה, הצלחת העשייה בעיר והצלחת העיר כולנו. רבים מתפקידי הציבוריים בעבר ובהווה, אם כמנכ"ל ההסתדרות במרחב חיפה, חבר מועצת עמותות בעיר מגורי הקודם, חבר הנהלת הרוטרי מזה שנים, חבר הנהלת מועדוני ספורט למיניהם, אולם השנים האחרונות, החמש שנים האחרונות, עם גולת הכותרת של העבודה הציבורית שלי כחבר מועצתי. במסגרת זו של עשייה ציבורית בנשר, ועוד רב קאט, אני אמור להתמנות בין שם התפקידים שהציע עליי ראש העיר, יושב ראש ועדת הספורט של העיר נשר. מי שמכיר אותי יודע שהספורט הוא חלק בלתי נפרד מהווייתי היומית. מי שהיה בתפקידי ניהול שונים בעמותות ספורט ובאגודות ספורט, שגולת הכותרת הייתה בהיותי חבר המשלחת הישראלית לאולימפיאדת הציון ב-1988, בכוונתי לפעול לרמת קרה של נשר בספורט היסודי ועממי כאחד. מתקני ספורט המשובחים שיש בארץ, דוגמת הספורטק החדש, עם עולמות הספורט הולכים ויובדים בעיר נשר, כולל עולמות לענפים יהודיים, עם נוער שוחר ספורט והמונב שיש בנשר, אין שום סיבה שהעיר נשר לא תהפוך להיות גם מרכז הספורט של הצפון, בנוסף להיותה מרכז החינוך של הצפון. כאשר ספורטאים רבים ישאפו להגיע לנשר תוך ידיעה שכאן מקבלים את הטוב ביותר. כבר היום נראים ניצנים של הצלחה בקבוצות הספורט המתחרות תחת דגל העיר נשר, בין אם לכדורסל, כאשר קבוצת ילדים א' נבחרה לאחת מ-30 הקבוצות הטובות בישראל, בין אם חוגי הכדורגל שהוקמו השנה בבתי הספר היסודיים, בין אם חוגי השחמט המתקדמים בבתי הספר, ההתעמלות, אומנויות הלחימה ועוד. לא אלאה אתכם בדיבורים מיותרים. עשייה והצלחה בכל מגזרי העיר ידברו בשמנו. ותודה מיוחדת אני חייב פה לציין את עובדי העירייה המסורים, שנחשפתי בחמש שנים לכהונתי כחבר מועצת העיר, לעבודת הקודש שהם עושים כל אחד ואחת בתחומו ובתחומה, שהם למעשה גלגל השיניים שמניע את כל העבודה הנפלאה שנעשית בעיר, שמובלים בקשר רב על ידי מנכ"ל העירייה ותחת הנהגתו של ראש העיר שלנו. ותודה אחרונה וחשובה מכל לרעייתי היקרה שנמצאת פה, שתומכת בכל עשייה הציבורית שלי, בכל דרך בה אני פועל. ואסיים בתפילה להחזרת כל החטופים, ואמן, במהרה בימינו. תודה לכולם.